שבכל עם ישראל בנוי עלייה למידה, עלייה ככה בישראל בנוי. הירח, מה אנחנו מונים? לא את השמש, לירח. הירח מתחיל אפס קטן, גודל גודל גודל, מגיע לשיא אותם מוכר. ככה גם אדם בפרנסה. אדם מרגיש בשיא, איך שאתה מרגיש בשיא, תדע תכף אתה יורד. איך שאתה מרגיש בשיא למטה, תדע תכף אתה יורד. זה יהודי. גם בעבודת השם אתה מרגיש דבקות, צמיחה, עלייה. ברגע שאתה מרגיש קושי, אל תגיד זהו, נפלתי, שבירת הכלים. לא, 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 לא. זה היהודי. עולה ויורד. גם מתי שאתה יורד, זה הזמן הכי מסוכן שאתה יורד. אבל תדע, מתי שאתה יורד, זה דרך העולם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, עליות וירידות. אל תגיד זהו, נשבר הכלים, נשבר הכל, נשבר כל הדברים. נחרב לי החיים, נגמר הכל. לא, תכף עלייה. זה החיים של יהודי. ירידות, עליות, עליות, ירידות, זה החיים של יהודי. אבל תמיד תישאר על הגלגל. גם אם הגלגל למטה, תחזיק אותו. אם הוא יעלה ותישאר למטה ולא תחזיק, יעלה למעלה ותישאר על הרצפה. תמיד תחזיק את הגלגל. אל קשה, לא קשה, אל תשבור קשרים, אל תריב עם אנשים. תשמור תמיד קשרים פתוחים. תמיד תפוס על הגלגל. אתה לא יודע, אין לך אדם שלו שעה, אין לך אדם שלו זמן. כל אדם יש לו שעה, כל אדם יש לו זמן. וכל היהודי בנוי עליות, ירידות, ירידות, עליות. אז גם כשאתה בירידה לא תגיד זהו, נגמר העולם. לא, מחר יהיה יום חדש. מחר יום חדש, הכל חדש. אמונה חדשה, כסף חדש, ברכה חדשה. אם אדם נתפס על אתמול, אז כל יום צרתו מרובה משל חברו, וכל יום יהיה יותר קשה, אז כל יום יהיה יותר צרות. אבל אם אדם כל יום זה בריאה חדשה, היום נגיש חדש. ישבתי בידך כאילוכי, זה אחד מ-60 במיטה, מהיום בריאה חדשה, היום הברכה חדשה, המזל חדש, הפרנסה חדשה. לכן כל האנשים שעובדים למגלי התגלות, לכוכבים, עם ישראל הוא שמה. מה, אתה רוצה בכוח להיות שם? תהיה כמו כל עמי. אנחנו מעל המזל, אין לנו מזל, המזל שלנו למעלה. אי אפשר לאדם להגיד לו, אתה תהיה עשיר, אתה תהיה עני. לא, היום הוא עני, מחר הוא יהיה עשיר, היום הוא עשיר, מחר הוא יהיה עני. היום הוא חולה, מחר הוא בריא. עם ישראל מעל המזל, אנחנו מעל המזל.